שלום לכולם, אנחנו נמצאים בתערוכת ISC אמסטרדם, זו התערוכת אינטגרציה הכי גדולה בעולם. אנחנו, לי קוראים מיקי קליין ואני מסמסונג ישראל, ואנחנו בעצם נראה לכם את החידושים הטכנולוגיים העדכניים ביותר של סמסונג בתחום הפרופשיונל דיספליי. הרעיון פה שאין בו מחשב, זאת אומרת אתם לא צריכים לא נגן ולא מחשב, זאת אומרת כל מה שאתם רוצים פה נמצא על גבי ענן. המערכת של טייזן מאוד קלה לפיתוח, מי שרוצה יכול לקבל את כל הכלים, ומי שלא רוצה לעשות שום פיתוח, הוא יבוא למסך הטאץ', המסך יפעיל את האתר ללא שום מחשב באמצע.